שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ל-11 באוגוסט 2016, יום חמישי, ירח בעקרב משושל ליופיטר, משולש לחירון בבוקר, יכול להיות לנו בוקר דווקא נעים, נחמד, יחסית רגוע, והיום ממשיך להיות מאוד מינורי, הירח הופך להיות שחור פחות או יותר מהשעה 11:20, ממשיך ככה עד 8:40 בערב, כשהוא נכנס צמוד למרס, לקשת, הרבה מאוד אנרגיה, הרבה מאוד רצון לצאת מהשגרה, רצון להשתחרר, רצון לקייף, שנתקל בקצת מחסומים ומחויבות. זו ההרגשה של יום חמישי בערב. בכל זאת, זה לא שאי אפשר ליהנות, וזה לא שאי אפשר להירגע, אבל יש שם הרגשה שהרצון שלנו לפרוק עול ולהוריד את המעמסה של השבוע מכתפיים, לא בדיוק הולכת לנו, כאילו יש הרבה התחייבויות שם, כל מיני דברים שצריך לעמוד בהם. אז נצטרך לחכות עם זה עוד קצת, אולי מחר, אולי בשבת, המזג האוויר האנרגטי יהיה טוב יותר. מרקורי עדיין במשולש לפלוטו, זמן של תקשורת אינטנסיבית עמוקה שיכולה לשנות דברים ולמחשבות שלנו, לאמירות שאנחנו אומרים לעצמנו בחוץ ובפנים, יש כוח לעצב ולשנות את עתידנו וחשוב שנזכור את זה. מרס מתקרב לפגישה עם שבתאי, שבעצם אומר תסכול הולך וגובר, ועבודה קשה שאין הרבה תוצאות בצידה, לקחת את זה באיזי, זה יעבור בעוד כשבועיים. זהו, ולהיות ריאליסטים ופרקטיים, שיתחיל לנו סוף שבוע מצוין, תודה שאתם מקשיבים, כאן בועז פיילר, להתראות.